דמוקרטיה, דמוקרטיה. את יודעת את הדמוקרטיה? דמוקרטיה. באנו, אולי תוציא לצד שלך, אתה רואה. כל הדברים שלי בתורה שלה. בושה וחרפה. איזה פחד. את לא מבינה! את אף פעם לא מבינה! אותי אחלה! את לא מבינה! אני מוכין איתך היום! אני בוכה! אני קורבן! את לא קורבן! עגל, מגל, מגל, עגל. השקיעה את עצמה רבנית! יודעת אפס בהלכה, אפס בבואות יצא בבואות עליה, אנשים שמרים לחיים, מספיק בכיתי היום. קוקולי מנזה. עגל, מגל, מגל, עגל. עגל, מגל, מגל, עגל. אשרייך אחותי. בואי נשב לקראת, נגיד דברי תורה למעלה. את כלום ושום דבר. את צדקנית, את מתחסדת. את הולכת רכיל בעמך, אני לא חיילתי על זה את מתיימרת. אשרייך אחותי. הגעתי לגובה האריות, תכניס לי את המילים הנכונות לרייך, אשרייך. השם ישמרר, השם ישמרר. כל זה יראו, חמודה, כל זה. לזרה בקיצור.